שלום. פרשת וירא וספר משלי. דרך הקשיים של עם ישראל בתחילת הגאולה וההתמודדות עם הבנת של תהליך הגאולה, אנחנו נלמד גם על עצמנו. איך אנחנו מתמודדים עם גופנו, עם נפשנו, כשיש לנו קשיים. הפסוק המרכזי של הפרשה בעניין זה, וידבר משה כן אל בני ישראל, ולא שמרו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. משה בא אל בני ישראל, מודיע להם את כל הארבע לשונות של הגאולה, מודיע להם שאוטוטוט יוצאים ממצרים, אנחנו כאן קרובים לשנת יציאת מצרים, ועם ישראל לא שומע מקוצר רוח ומעבודה קשה. ודבר זה הוא מפתיע, כי בתחילת התהליך, כשמשה מגיע ממדיין ופוגש את בני ישראל לראשונה, אחרי 40 שנה שלא היה, שם כתוב בסוף פרק ה', ויאמן העם וישמרו, כי פקד אדוני את בני ישראל וכי ראה את עוניים ויקדו וישתחוו. שמה הם שמרו. בתחילת התהליך שמרו. ועכשיו יש קצת קשיים. פרעו מקשה עליהם. העבודת פרך היא יותר בולטת. ואז בני ישראל לא שומרים. מה הסיבה? מה השינוי הזה? ואם כן, אנחנו פוגשים את השינוי הזה לאחר כל תחילת תהליך. בתחילת תהליך, כשיש בשורה, בשורה טובה, כשיש הכרזה על תקווה, על תכלית, כל אחד ואחד, ועם ישראל בכולו, הוא שמח, הוא סס, ואפילו משתחווה אל הבשורה הגדולה הזאת. אבל מיד אחר כך יש נסיגה, ועם ישראל מתקשה לעבור את התהליך הזה של הגאולה. אנחנו רואים את זה כרופאים, בתחילת כל טיפול, לאחר שביררנו שהמחלה ניתן להתמודד איתה ומכריזים את זה אל החולה, החולה סס ושמח. ואז נותנים לו תוכנית, והוא גם שמח שיש תוכנית, שיש לאן ללכת. אבל אחרי כמה זמן, קשה מאוד לא לבצע את התוכנית בדייקנות. אם זה באכילה, אם זה בפעילות פיזית, אם זה עוד כמה מטלות כדי להיטיב לגופו ולנפשו. מאיפה זה בא העניין הזה שיש בהתחלה אור גדול, ולאחר מכן יש איזשהו נסיגה, כמו שאנחנו רואים בפרשה, כמו שאנחנו רואים עם הטיפולים, עם החולים. אפשר לומר דבר שהוא מושחש בלימוד של הרב משה רפאל לוריא בגנזי תורה, אומר הרב שהתחילה של דבר דומה מאוד לאור הראשון שהקדוש ברוך הוא האיר את עולמו. והאור הזה לא נשאר בעולם. השם גנז את האור הזה כדי להופיע אותו שוב לעתיד לבוא. ובמשך ההיסטוריה הוא מאיר את האור הזה טיפין טיפין. אם כן, התהליך בעניין האור הראשון הוא הערה גדולה, ראשונית, העלם וחזרה של האור טיפין טיפין עד לעתיד לבוא בזמן הגאולה שלנו בעזרת השם, שהאור תאיר בכל עוצמתה. אם כן, יש כאן תהליך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדרך המבנה הזה, ואנחנו חיים את המבנה הזה גם בתוכנו. זה הנקודה הראשונה שרצינו לראות, ואז מה עושים? איך מתמודדים עם זה? ההתמודדות היא להמשיך בתהליך. לא רק לשמוע את הבשורה, לא רק לקבל תוכנית, אלא לעשות את התוכנית. וכדי לעשות את זה צריך אמון ואימון. צריך להתאמן. להתאמן זאת אומרת להתאמת עם כל השלבים של התוכנית ולקבל תמיכה. התמיכה יכולה לבוא מהאדם עצמו. כשהאדם בונה משמעת עצמית,
ורוצה לגדול יחד עם התוכנית, ובונה לעצמו מערכת מאוד מדויקת, מה יש לו לעשות, מתוך מחשבה עמוקה, למה הוא צריך לעשות את זה, מה החשיבות של הדבר, לעצמו, לסביבתו, לעולם כולו. הדבר הזה הרבה פעמים מספיק, אבל אם לא, צריך מאמן, כדי להיות נאמנים לתוכנית ולתהליך. ואם כן, לא בכדי שבדור שלנו, הנאמנים מחפשים אומנים, מחפשים מאמנים, שיעזרו להם בתוך התהליכים שהם עוברים. ואם כן, חשוב התהליך, אנחנו בפסוקים של משלי נדגיש את זה יותר. אבל ניכנס טיפה יותר בעומק העניינים. ואם כן, כתוב, ולא שמרו אל משה, רשי על המקום, לא קיבלו על ליבם. רשי מיד אומר לנו, זה לא היה בעיה של אוזן, שלא שומעים. זה לא היה בעיה של אמונה, האמינו. כתוב בפסוק שראינו בפרק ה' שהאמינו במשה, ואפילו השתחוו, אבל הם לא שמעו, לא קיבלו. הדבר הזה לא התיישב בליבם. ולמה? מקוצר רוח ומעבודה קשה. ויש כאן דיוק גדול של, של רשי עליו השלום. כל מי שמצער, זאת אומרת מצטהר, רוחו ונשימתו קצרה. שימו לב, גם רוחו וגם נשימתו. כאן הפסוק מדבר על שני רבדים בבת אחת. רבד אחד הוא גופני. נשימתו, הנשימה נעשה קצרה. יש לו קוצר נשימה. לא קוצר נשימה חריף, אבל הוא לא מעריך את נשימתו במידה מסוימת, הוא לא גם מעריך אפו. הוא קצר. הוא קצר בעניינים של הגוף. ודבר שני, גם רוחו. רוחו היא קצרה. יש כאן את הממד הגופני, הנשימה. הממד הגופני הוא למעשה מגלה משהו יותר עמוק. הנשימה היא קצרה, למה? כי הרוח הוא קצר. כי הרוח הוא קצר, ולמה הרוח הוא קצר? אנחנו יכולים, על פי חז"ל, לתת ארבע כיוונים ברוח קצרה. הרוח, הכיוון הראשון זה דאגה. השני, וזה שאור החיים הקדוש, שלא היו בני תורה. השלישי, היה חוסר מסוים של אמונה מותאמת למצב שהם היו בו. והרביעי שנרחיב בשיעור הבא, זה עניין התהליך שהוא כל כך חשוב לגאולה ולהחלמת האדם. נדבר בקצרה על הדאגה, כי הנושא הזה גם נרחיב אותו הרבה בשיעורים אחרים. יש פסוק בספר משלי, בפרק י' ב' כף ה'. דאגה בלב איש ישכנה, ודבר טוב ישמחנה. ישכנה מלשון שחה, כמו השתחווה, יפיל את הדאגה, יוריד אותה, יכניע את הדאגה, או במודעות או בתת מודע שלו. הוא יזיז אותה החוצה, ישיח את דתו מן הדאגה. זה אחד מהפירושים. והדבר השני, זה שהוא ישמח את הדאגה. צריך שני המובנים, גם להפיל את הדאגה, וגם לשמח את הדאגה. מתוך שהדאגה שמחה, אז גם האדם שמח. אבל תשימו לב, זה בלשון נקבה, וחז"ל מדגישים שאם כן, זה לא ישמחנו, הוא ישמח. למרות שגם זה חשוב. אבל דיוק הפסוק, לשמח את הדאגה. על זה אומר הגור אריה, המהר"ל מפראג, על הפסוק ועל רש"י. המתמודד עם דרישה שהיא קשה עליו, דואג ומצר, ונשימתו קצרה. אנחנו רואים כאן יסוד של הרפואה הפסיכוסומטית. איך הנפש משפיעה על הגוף. אם הנפש הוא בדאגה, הנשימה תהיה קצרה. וכן נפשו תהיה בבהלה, בדאגה. אז אם כן ראינו את הסיבה הראשונה, שרוחו קצרה. רוחו קצרה, למה? בגלל הדאגה. אגב, כשדיברנו על הסיבה הגופנית שהנשימה היא קצרה, אחד מדרכי הטיפול
שהם למעשה דרכים שהם קרובים לנורמה של התפקוד הנשימתי של האדם, זה ללמוד להעריך את אפינו, ובמיוחד בשלב המיוחד שנקרא הנשיפה, שזה הוצאת האוויר. בעברית מודרני של הרחוב היינו אומרים תרפה, תרפה. כי ישועת השם היא בערף העין. מתי ערף העין? כשאתה מרפא, אז אתה נותן להקדוש ברוך הוא להופיע. אתה מרפא. זה המובן הפנימי של הדברים, אבל להרפות זה ללמוד, לנשום בנשיפות ארוכות, וזה אחד מהדברים שאנחנו מלמדים למטופלים, כדי שהם ידעו איך להרפות. כי ההרפיה הוא בא משחרור. השחרור הוא בו זמנית בגוף ובנפש. בגוף על ידי תהליך נשימתי יותר נכון, יותר תקין. אנחנו עוברים מנשימה קצרה לנשימה ארוכה, לנשימה שמרפא. ובצד שני, דרך תהליך רוחני, שזה לשחרר את עצמו מן הדאגות. ראינו סיבה אחד שרוחו קצרה. הסיבה השנייה, ובזה אנחנו נסיים את השיעור, זה הסיבה שמביא אור החיים הקדוש. אומר אור החיים הקדוש, ש בתחילת התהליך, שלא היו בני תורה. למה רוחם היה קצרה? שלא היו בני תורה. ולא שמעו, לזה יקרה קוצר רוח. מה זה קוצר רוח? יש לך קוצר ברוחניות. יש לך, אתה קצר ברוחניות, למה לא היו בני תורה? ואני שואל אתכם, בוודאי שלא היו בני תורה. השם יודע שלא היו בני תורה. הם יקבלו את התורה עוד שנתיים, עוד שנה, בהר סיני. אז בוודאי שלא היו בני תורה. וגם האבות לא היו בני תורה. ולא היה להם קוצר נשימה. לא היה להם רוח קצר. אז על זה צריך לדייק. האבות הקדושים היו בני תורה. הכליות שלהם היה מניב להם נביאה פנימית של תורה. ומתוך מה? ומתור המסירות נפש שלהם, ומתור זה שהיו שורש ואבות האומה, ומתור דבר שלישי שהוא חשוב ביותר, זה קדושת ארץ ישראל. האבות הקדושים היו מושחשים בקדושת ארץ ישראל, ורבותינו האחרונים אמרו איך למדו תורה. הם למדו תורה מתור הקדושה הזאת של המידות, התיקון המידות שלהם, והקדושה של ארץ ישראל. איך למדו, באיזה טכניקה למדו תורה. הם הושפעו מהמראות המתוקנות של טהרה וקדושה של ארץ ישראל, וציירו לנפשם פנימית ציורים של קדושה. הם הלכו למקום, להר, בלי לדעת מה זה, וכבר ראו בהר הזה שעתיד להיות שם המקדש. הם היו במקומות של חברון, והם כבר ראו את שערי גן עדן שם. הם היו בשכם, הם היו בכל מקום בארץ ישראל, וראו את הקדושה הבוקרת בלי נפשם, מתוך ציור העתידי שמה שיקרה לעם ישראל. ודבר זה היה חסר לבני ישראל בגלות. בגלות המצרים, בכוונה, רצו לנתק אותם מכל תקווה, מכל ציור של קדושה. הם היו תבועים בתוך העבודת פרך, וראו רק מדדים של לבנים, כמה מים, כמה קש, כמה צריך להיות המכסה היומית שצריך להגיש למפקד המצרי או למפקד אחר. והיו אם כן בתוך עולם החומר, והמצרים רצו, הם היו יכולים להרוג את בני ישראל, ישר. אבל הם רצו קודם כל להשפיל אל רוחם. איך משפילים רוח של יהודי? מנתקים אותו מן הקדושה. מאיזה קדושה? לא היה להם עוד תורה מקדושת ארץ ישראל. ואגב, ובזה נסיים, צדקת הצדיק, רבי צדוק הכהן בלובלין, שואל, מה היו עושים בני ישראל בגלות מצרים בשבת קודש? מה היו עושים? איזה זמירות היו אומרים? איזה לימוד תורה? איזה פרשת השבוע? האור החיים הקדוש מביא מדרש מדהים ביותר. ותשמעו, זה מלמד אותנו הרבה מאוד.
האורח חיים הקדוש אומר שבני ישראל היה להם מגילות, שקיבלו מהאבות. והמגילות היו מספחים על הנפלאות של ארץ ישראל, על הקדושה של ארץ ישראל, על ההתחוממות הנפשית שאפשר לזכות בה בארץ ישראל. וזה מה שהיו לומדים בשבת. זה התורה של האבות שעבר אל הבנים. ומתור זה ציירו בשבת קודש ציורים של קדושה. אבל היו בכל זאת בקוצר רוח, כי הציורים האלו הם נופלים במשר השבוע בתוך התומה של העבודה ובתומת מצרים. אנחנו נראה עוד שני סיבות של קוצר רוח, ומתור זה נביא ונלמד כמה פסוקים של ספר משלי. תודה רבה.